קוראים לי נטע, נטע אלוני, ממרכז טנקה במעגן מיכאל. זה מרכז של סדנאות, מודעות, צמיחה, ברוח המעגל האינדיאני. הדרך האינדיאנית היא שונה מאוד מהדרך המערבית, דרך מאוד הישגית, יותר מהר, יותר חזק, יותר גבוה, יותר שנון, יותר חריף, יותר, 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 יותר. אף אחד מאיתנו לא יהיה אינדיאני, כן? כל אחד הגיע להיות מה שהוא הגיע להיות. חוכמת המעגל היא חוכמה שאפשר ליישם אותה בכל מקום. לא סתם מאמני ה-MBA מתרגלים את עצמם בדרך האינדיאנית, יועצים ארגוניים מהשורה הראשונה, משום שזאת דרך שמבינה מה זה לעבוד כצוות. כשאנחנו חושבים אינדיאנים, אנחנו חושבים על טיפי ולא סתם. האש במרכז, כל אחד רואה את האש מזווית אחרת, כולנו באותו גובה. כל בעל חיים מלמד אותנו משהו. היכרות עם קלפי הריפוי האינדיאנים, מה שנקרא קלפי טוטם החיות. קלפים מעוררים אותנו להתבונן על נקודת הזמן של החיים שלנו מזווית אחרת. יש משהו בלשבת על האדמה עם האש, החום, אבני הבזלת החמות, שהוא מחבר אותנו לדבר הכי בסיסי. משפט הידוע, כשמרפאים אישה אחת, מרפאים שבט שלם. בטנקה יש קורס מאוד מיוחד שקוראים לו שבטית ועכשווית. זה קורס שמחבר בין החוכמה שמצויה בך כאישה, מעצם יותר אישה, לבין כאן ועכשיו. בטנקה, בכל סדנה, אנחנו חווים את התופים. זו סדנה ממש מדהימה. בבוקר אוחזים בפיסת אור, ובצהריים יוצאים עם תוף לכל דבר ועניין. אנחנו לומדים איך להשתלב במעגל ולא להשתלט על המעגל, משום שזה כמו ישיבת צוות, רק במקום בלדבר זה בלתופף. זה יום מאוד מעצים, מאוד חווייתי, ומעורר ככה התבוננות אחרת על הדברים שאנחנו רגילים לעוד מאותו דבר.